למטה. ולכאורה אי אפשר היה לנבא בשום שלב שהוא יהיה מנהיג. וכנגד כל הסיכויים הוא הפך להיות מנהיג, ואפילו מנהיג משפיע, במיוחד בימים אלה. ואני מדבר על שר האוצר משה כחלון, שאני מתכבד להזמין אותו, בבקשה. בדיוק בכניסה, תקנים לו את המיקרופון. תראה, אתה יכול לקפל את זה. לחברנו מחול אני רק אומר ששר האוצר משה כחלון הוא היום הסיבה היחידה שיש ממשלה בישראל. כן, כרגע, נכון לרגע זה. ואני אחזור שוב ואומר שאני גאה ושמח להזמין את שר האוצר משה כחלון שכפי שהדגשתי קודם והוא לא שמע ואני אשמח שהוא ישמע את זה גם שמכל בחינה שהיא הוא דמות בלי קשר לשום רקע פוליטי של אף אחד כאן והצבעה פוליטית שהוא בהחלט דמות שונה מרוב המנהיגים שאנחנו מכירים בארץ לפחות מהעובדה שהוא צמח ממקום מסוים מאוד והגיע לצמרת ההנהגה של מדינת ישראל וזה בא לידי ביטוי אפילו ברגע זה, כפי שאמרנו קודם, שהוא הסיבה היחידה כרגע שיש ממשלה במדינת ישראל. תודה רבה לך, בבקשה, משה כחלון. צריך רמקול, לא צריך? יש לך שאלה. זה רמקול, חשבתי זה של הפייסבוק. עקפו אותך, יובל. בוקר טוב לכולם. באמת תודה רבה, תודה רבה, מני, על המילים החמות ועל על ההזמנה. אני רוצה לתת לכם משהו שאני יכול, ממה שאני עברתי מהחוויות שלי, ובאמת מהמקום שבו נולדתי, מהסביבה, אבל הכי חשוב, מההחלטה. מההחלטה להוביל. החלטה, אני החלטתי בגיל מאוד מאוד צעיר שאני אוביל. אני לא מובל, אני אוביל. גדלתי במשפחה, כפי שמני ציין, אני מניח, מורים מאגרים הגיעו מלוב, מעברה, ללא שפה, ללא ידיעת קרוא וכתוב, שבעה אחים, שני חדרים, אמא עקרת בית, צריכה לפרנס את המשפחה, אבא פועל בניין, אז שלב מסוים הוא פועל פשוט, ממש אחר כך שלב מסוים שהוא הפך לנכה בעבודה, והפך למוגבל, כאילו, זאת אומרת, מפרנס יחיד, ואחר כך חצי מפרנס. ובתור ילד התמודדתי עם כל, עם כל הקשיים האלה, עם כל באמת, עם כל המצוקות, ואני תמיד הסתכלתי על ההורים שלי, איך הם מתמודדים עם זה. ואני לא ארחיב, קיבלתי בזמנו החלטה לא להכביד עליהם. אני ראיתי את עצמי בתור ילד כנטל על ההורים, לכן מעולם לא ביקשתי כסף לצאת לטיול לבית ספר. לא יצאתי. כי הילדים היו בבית ספר, אז הייתי עושה, כאילו שאני הולך לבית ספר, לא הייתי אומר להורים שלי שיש טיול היום. אז הייתי הולך לים, חוזר בערב, הכל בסדר. אם שלי לא ידעתי אם יש טיול או לא, לא היה פייסבוק שלה, בין ההורים שהיו מעבירים. וכן הלאה וכן הלאה, שום דבר, שום פעילות, שום... אני החלטתי איך אני יכול להקל עליהם בזה שאני לא יהיה עליהם נטל. ואנחנו מתקדמים, גיל 13, 13 וחצי, אני הגעתי למיונים, אתם יודעים, היה סקר, אתה בטח זוכר, סקר פסיכולוגי, ואבא שלי, זכרונו לברכה, עוד קשה יום, ובאנו למיונים. והפסיכולוגית אמרה לו,
אולי זה בגיל יותר צעיר קצת. הפסיכולוגית אמרה לו, תשמע, הבן שלך לא קל איתו, זאת אומרת, במילים פשוטות לא יצא ממנו כלום, אז אולי כדאי שהוא ילמד מקצוע. מה המקצוע? מסגר. שימו לב, איפה המקום שלכם? שיושב ילד שאין לו נציגות, אין לו אבא שיכול לייצג אותו, ולהגיד, חבר'ה, גברתי, הבן שלך יהיה מסגר ויתקן לו את הסורגים, כשהוא יהיה שר האוצר. לא היה מי שיגיד את זה. כי המסכן נלחם על היום-יום שלו. האיש הזה רוצה ללכת לעבוד בניין, להרוויח עוד שעתיים, להביא לנו את האוכל לערב או את החלב לבוקר, כי זה מה שהעסיק אותו. ובצדק, אין לי שום טענה. מגיע ילד בלי נציגות, בלי אף אחד שיבוא וידברר אותו, ושולחים אותו לאיפה שולחים אותו, ואבא שלי זוכר לך בכלל מרוצה, הנה, מצא לו גם פתרון עכשיו. אנחנו יודעים. אבל בתור ילד, כשאני יושב ומסתכל, ואומר לעצמי, תשמע, האישה הזאת לא יודעת על מה היא מדברת. הגברת הזאת לא יודעת על מה היא מדברת. אני לא אחזיק מברג בחיים שלי, כי אני לא יודע להחזיק מברג, אין לי ידיים למברג. כל החיים אני חשבתי, אני אף פעם לא עבדתי. והסלילו אותי למסגרות. בגיל 14, שלחו אותי בית ספר מקצועי, כמובן שנטשתי. אתם מבינים שעושים אתכם במקום שאתה לא רוצה להיות ולא טוב לך, אתה עושה, אין מה לעשות. כמובן, נטשתי והלכתי לעבוד. באתי למיונים, בשירות תעסוקה, לאיפה שלחו אותי? מסגר בגן שמורה. עוד פעם מסגר. טוב. הגעתי למסגריה, אני לא יודע לעבוד, לא יודע להיות מסגר, מה אתם רוצים ממני? אני יודע לחשוב, אני יודע לתת פתרונות, אני יודע לתת רעיון, אני לא יודע, להבריג. וכמובן, לא הייתה לי ברירה כדי לעזור בפרנסת המשפחה, והייתי יוצא כל בוקר, בחמש בבוקר, בגיל 14, לעבוד. אבל תדעו, שכל הזמן, מה שמלווה אותי, טמפורי, זה זמני, זה לא רציני. זאת אומרת, אני ידעתי שאני נמצא במסלול שהוא לא שלי. אבל אמרתי, אני חי עם זה. לא קרה, למה אני חי עם זה? בכלל התחלת הסיפור עם ההורים. אבא מצב קשה, אמא עם המון המון בעיות, מישהו צריך לעזור. ואם התרומה שלי ללכת לעבודה ולהיות מסגר זה עוזר, אני שם. לא קרה כלום. ועבדתי כמובן בקיבוץ, ובמדי פעם גם הייתה לנו איזו חניכות בבית ספר נאורים, בהדסה נאורים, מין כזאת מסגרות ש... במסגרת משרד העבודה והרווחה זה היה אז. אלה מסגרות שהסתובבתי בהן עד גיל 18. בגיל 18 התגייסתי לצבא, וכמובן הרבה שיחות עם אבא שלי, הוא לא היה משכיל, אבל היה מאוד חכם. ואני זוכר שאיזה יום אחד בבוקר מוקדם, אני ילד בן 14-15, עם סיר כזה, עם אוכל, יוצא לעבודה, חמש בבוקר, והוא גם יוצא לעבוד בבניין. ואז הוא אומר לי, תגיד, ילד כמוך, וכל האחים כבר ישנים עם סמיכות, כי הם לומדים, ילד כמוך צריך ללכת לעבוד בשעות כאלה, ילדים כמוך, צריך ללכת לבית ספר, צריכים. ואז אני אמרתי לו, שם באמת הייתה ההתפרצות. אותו אבא, תקשיב, הכל אנחנו יודעים. אני אשלים את זה, לא רוצה, אני בעצמי מתרגש מזה. אני אשלים את הכל, עזוב. ושם הבנתי שאני פורץ הכל. אני פורץ הכל. ומפה והלאה, חברים, מפה והלאה, הכל מה שנקרא היסטוריה. הכל היסטוריה. הגעתי לפעילות ציבורית. ידעתי לאן אני הולך. סימנתי לי מטרות. זרקתי את האבן הכי רחוק שרק אפשר. שרקתי את היבת, את הכיוונים, כל מקום שהייתי. שמתי את הכיוון, שם אני אהיה.
כל ההתמודדויות, חברים, כל ההתמודדויות, כל המסלול, כל המסלול הפוליטי, שימו לב לפעמים איזה ילדים ישבו מולכם, ואתם, כמה חשוב, רק חשובה מילה אחת שלכם, או הכוונה שלכם, או להעניק ביטחון לילד. אני דרך אגב אומר לכם, כל אחד אומרים, הרב קוק אמר, כל ילד צריך שזה מבוגר יאמין בו, אף אחד לא האמין בי. אף אחד לא האמין בי. באמת אני אומר לכם, לא האמינו בי. כל מסלול שניסיתי, באתי לצבא, ביקשתי ללכת לקורסים, ושאם, לא, אתה תלך לחימוש. זה הסללה, אתם זוכרים את גיל 14? זה הסללה, אמרו אתה, ההורים שלך חלשים, זה אתה, תגיע לחימוש, תהיה מסגיר. המשכנו עם המסגירות והמשכנו עם החימוש. ולי פשוט קרה נס. לי פשוט קרה נס שאני הצלחתי לפרוץ את כל החסמים האלה. אבל הכוח, העוצמה הפנימית שאמרתי, אני לא אשאר שם ואני יוביל ואני לא אהיה מובל, זאת העוצמה, זה הכוחות הפנימיים שנתנו לי להגיע להיכן שהגעתי. חברים, אני בגיל 14 וחצי הייתי קם לדוג, להביא פרנסה הביתה, בחורף, בקיץ, מתי שאתם רוצים. תודה. כדי לעזור בפרנסת המשפחה. אבל גם כשהייתי בדרך לים, אמרתי, זה לא המסלול שלי. זה המסלול לים, אבל זה לא המסלול שלי. המסלול שלי הוא אחר לגמרי. ורק בגיל, חברים, 37, אנשים שהגיעו מרקע כמו שלי, הם תמיד יש להם חרדה של קיום. תמיד הם חרדה של קיום. אז התחתנתי, הקמתי משפחה, התבססתי כלכלית, והלכתי גם להשלים את הבגרויות וגם להתחיל בתואר ראשון. גיל 37. ואיך זה הגיע בגיל 37? רציתי, הייתי פעיל פוליטי ואיש ציבור, ורציתי להיות דירקטור בחברה, ואז אמרו, אני אומרת להיות דירקטור, אתה חייב תואר אקדמי. אין בעיה, תואר אקדמי, אני אעשה תואר אקדמי, מה שצריך עושים, לא? אבל תואר אקדמי צריך מתמטיקה, צריך אנגלית. בים לא לימדו אותי, במסגרות גם לא לימדו אותי. אז לא התביישתי, הלכתי לקחתי שיעורים פרטיים, ילדה בת 18-19, והסבירה לי חזקות. ונעלמים, יודע מה היה שם. ועשיתי את זה. עשיתי, עברתי פסיכומטרי, הלכתי באוניברסיטת חיפה, למדתי, לא היה כאן. אחר כך המשכתי עוד תואר במשפטים, אחר כך קורסים נוספים. כי ידעתי שזה מה שצריך לעשות, ועשיתי. וכל הזמן, הבערה הפנימית, ותאמינו לי, לא ממקום שאני אראה להם. ממש לא. ממקום שהם לא מבינים אותי. ממקום שאני אסביר להם. הם לא הבנתם אותי, חבר'ה. אני במקום אחר. הראש שלי אחרת, החזון שלי הוא שונה, הראייה שלי היא שונה. אני לא האיש הזה שאתם כל הזמן שולחים אותו לאותו מקום. ובגיל 30, נדמה לי שבגיל 38 ניסיתי להשתלב במועצת העיר חיפה. נכשלתי. לאחר מכן עוד בחירות, נכשלתי, אחר כך עוד בחירות, נכשלתי, אבל לא התייאשתי לרגע. כי אני ידעתי שהם עשו טעות בבחירה, לא אני. תמיד הבנתי שזה הדילים, אתם יודעים, בפוליטיקה יש דילים. לא היו הסגירות הנכונות, זה לא שאני לא מתאים, מעולם, כל פעם שזרקו אותי ממקום, האשמתי אותם. אמרתי, החבר'ה האלה, זה שלא קיבלו אותי, אמרתי, הם פשוט אשמים. הם פשוט לא תמחרו נכון את הבן אדם. את הארבע ועוד ארבע שלהם יצא תשע. והמשכתי, אמרתי, יקבלו שכל יום אחד, החבר'ה האלה. וכל זה, רבותיי, שאני סוחב איתי מגיל 12-13, את כל הסיפור הזה, שאני לא הולך לפרט אותו מהתחלה, אבל אני חושב שבמסגרת הכללית הבנתם. סוחב את הסיפור. של אנשים, של מאגרים, שהגיעו לארץ חדשה, שרצו פה והביאו את הילדים ורצו לבנות את עצמם, ונתקלים. ויש פה שתי אפשרויות. וזה מה שנקרא חברים בינארי.
או שאתה מתייאש, או שאתה פורץ. אין באמצע. אין באמצע. ונדמה לי 3-4 פעמים ניסיתי להתמודד, עפתי כמו שצריך. לאחר מכן, ב-99, ניסיתי להיכנס לכנסת, כחבר כנסת. גם נכשלתי. וב-2003 התמודדתי, ואחר כך הייתי מקום ראשון, ובקיצור, וזה גם מסר לכם, באמת, שאתם עושים את זה, ביום-יום. חבר'ה, תנו לילדים האלה לעלות על המגרש. ב-2003 נתנו לי לעלות על המגרש, פתאום ראו שאני גם יודע להבקיע. אבל אני יודע להבקיע, אבל אני לא יכול להבקיע אם אני לא עולה למגרש. אף פעם לא קיבלתי את הצ'אנס האמיתי, בוא תוכח את עצמך. אף פעם. ופה צריכים להיות מאוד מאוד רגישים עם הילדים האלה. כי הילדים האלה בדקה מאבדים את הביטחון שיהיו המחוננים הכי גדולים. ואני אומר לכם, יש אנשים, ואת יודעת, אתם יודעים כמה משה כחלון כאלה מסתובבים? כמה נמצאים במסגריות היום? שיכולו להיות שרי אוצר ושרי תקשורת ולעשות רפורמות ולשנות מדינה. ראשי ממשלה גם. הם פשוט פספסו אותם, החמיצו אותם. עכשיו, זה לא ממקום של רוע ולא ממקום של, באמת, של הכוונה. לדעתי, בחוסר הבנה, תמימות ברמה מסוימת. הבעיה של הילדים האלה שבאמת גם התלהבו מזה, עזוב אותי מה אני צריך עכשיו ללכת ללמוד, לעבוד, אני ארוויח כמה שקלים ואני אחיה. זאת אומרת שכל המסלול הזה, כל המסלול הזה, אותו ילד, אותו אדם, אותו נער, היה לבד. הדבר שהכי מאפיין מנהיגות בעיניי, זה להיות לבד. אתה לבד. אין מעליך אף אחד. אתה לבד. אבא שלך, זל, לא יכול לייצג אותך. החברה לא מבינה אותך, המערכת הפדגוגית בועטת בך, ואתה לבד עם עצמך ואומר, לא, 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 אני אהיה שם. וזורקים, מטלטלים אותך מצד לצד, אומר, לא, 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 אני אהיה שם. זאת אומרת, תכונה נוספת, יכולת הכלה. יכולת הכלה. רבותיי, קשה מאוד להיכשל. להצליח זה קל. קשה מאוד להיכשל ולהתרומם פעם נוספת, ולהיכשל ולהתרומם פעם נוספת. אבל כשאתה מבין שאתה לבד עם עצמך, ואתה מבין שאתה צריך להגיע לאיזשהו מקום, אתה גם מייצר יכולת להכיל. להכיל העלבונות, להכיל אכזבות, להכיל תסכולים, כי זה הכי קל. הם לא רוצים אותי? גם אני לא רוצה אותם. אתם מכירים את זה? לא רוצים אותי, גם אני לא רוצה אותם. לא צריך. אני עבריין. אני... זה סבא שאני רוצה. החברה פלטה אותי, אין שום בעיה. והלבד הזה, חברים, והבדידות הזאת, והבדידות, בכל מנהיג יש את הבדידות. יכולים להיות צוותים כמה שאתם רוצים. כשאני עכשיו מפה נוסע למשרד האוצר, יש לי שלט דמיוני, והוא לא כתוב, כאן נגמרת האחריות. אין לי על מי להסתכל, זה אני. אני האחריות. אני לא הוא, לא נתנו לי, לא אכלו לי, לא אפשרו לי, לא הצביעו, הכל שטויות. זה אני. וגם כל המעלומות שחטפתי בדרך, בתוך תוכי האשמתי אותם. אבל התפקיד שלי בסוף, הוא להגיע לאיפה שאני רוצה. אף אחד לא צריך להביא אותי לאיפה שאני רוצה. זה התפקיד שלי. לכן, אם אני מונה את האתגרים של להיות מנהיג, בעיקר, חברים, האומץ, העזה, האמונה, ולזהות את הפוטנציאל. ואני לא יודע, אני באמת לא יודע, איך היה לי את האומץ לחשוב בגיל 12 ו-11 שהפסיכולוגית לא יודעת על מה היא מדברת. תחשבו על זה, מה ילד בן 11? מה שאומרים, לא מקבל. לא יודע איפה הייתה לי את התעוזה הפנימית הזאת להגיד, אנחנו נתראה בעוד כמה שנים. ונראה מי יבוא לתקן למי את הסורגים בבית.
אני אמרתי את זה. אמרתי לעצמי. לא רוצה, אין לי שום דבר נגד הגברת, אז לא יודע מי זאת. אמרתי, הבן שלה יתקל לי את הסורגים בבית. לא אני אתקל לבן שעולה את הסורגים. זה מה שהיא רצתה דרך אגב. הבן שלך יהיה לו מקצוע, יהיה לו רתכת, הוא ידע לרתך, כמסגר. ואני אמרתי לעצמי, היא לא מבינה על מה היא מדברת. אני חושב שהתעוזה הזאת, ידע לי, אבל לא יכולתי אפילו לשתף אותה עם אף אחד. לא נעים להגיד לכם, אם הייתי מספר למישהו, שחברים, יבוא יום, ואני אחד מהנהגה של מדינת ישראל, מהנהגה הבחירה, אז זה היה בין אשפוז לפקודת מעצר. זה המרחב תמרון שיש שם, אלה המסגרות. מי היה מאמין שילד בשכונה בגבעת אולגה, עם שושנים שבעה בשני חדרים, שבקושי יש להם מה לאכול, אומר לך, אני אגיע לשם. דמיוני. אבל ידעתי את זה מהיום הראשון. לא היה לי ספק בכלל. שאני, לא ידעתי אם אני אשר האוצר, אם אני אשר, אבל ידעתי שאני אוביל את המערכת הזאת, ידעתי שאני חלק מהנהגה, כי ראיתי כבר בעיני רוחי בימים הראשונים. ראיתי, כל הזמן, בוא נע, משהו פה לא בסדר. צריך לעשות את זה. וסימנתי את זה. ותמיד היה לי חזון. מעולם לא התעסקתי בפרטים. מעולם. מנהיגות, אני חושב שגם לא צריכה לעסוק בפרטים. לדעתי, מנהיגות צריכה לעסוק בחזון. פרטים זה למנכ"לים. פרטים זה למנהלי אגפים. פרטים זה למהנדסים, למהנדסי תוכנה. אבל מנהיג צריך לעסק רק בחזון. כמו שאמרתכם, לזרוק את האבן ולהגיד לכולם, חבר'ה, בואו אנחנו מגיעים לשם. אנחנו מגיעים לשם. איך מגיעים? בוא כל אחד שייתן תוכניות. אבל זה החזון. ולכן הדברים הגדולים והחשובים, זה החלטה. גיל מאוד מוקדם, החלטתי שאני הולך להצליח. אומרים, החלטתי שאני הולך להצליח. מרגע שקיבלתי את ההחלטה הזאת, שום דבר לא יכול לשנות אותי ולהזיז אותי. יכלו להפיל והייתי קם, ויכלו לזרוק והייתי חוזר, כי ידעתי שאני הולך להצליח. וכפי שאמרתי, הנחישות הזאת והיכולת החלה, ותבינו, זה חייבים להכיל, כי אנשים נשברים בקלות. יותר קל להישבר, זה פשוט להישבר. וישבו אצלכם תלמידים מהפריפריות, ממשפחות שלא מספיק תומכות, הם נשברים בקלות. ואני רוצה לומר לכם, וזה שאתם מנחים אותם ומובילים אותם ומטפחים אותם ומעניקים להם את המילה הטובה ואת הביטחון, זה הדבר הכי גדול שאתם יכולים לעשות. אף מערכת לא מסוגלת לעשות את זה. אף מערכת. לא ההורים ולא התקשורת ולא החברים. כשבא אדם מבוגר, הוא מנחה שלו, ואומר, תקשיב, אתה תצליח. חברים, אני לא חושב שפעם אחת, פעם אחת בחיים שלי, מישהו אמר לי, אתה תצליח. אני לא זוכר, אני מנסה לזכור, לא זוכר. לא זוכר דבר כזה. הפוך כמה שאתם רוצים. ובאמת התפקיד שלכם, מה ששמעתי רק, ואני חייב לומר לכם שכמעט ולא הכרתי, אבל קיבלתי מכתב, לא יודע אם אתם יודעים, שר אוצר מקבל בערך 800 מכתבים ומיילים ביום, 750. והם יודעים מה לבחור לי. וכשראיתי את התוכנית שלכם, קודם כל אמרתי, אני מגיע. אני מגיע. וראיתם שלא ביטלתי אותה, גם השבוע הייתה עמדה ליפול לממשלה, ועם כל הדרמות... יש עוצר, יש עכשיו עוצר. לא, לא משנה. עם כל הדרמות שהיו, ביטלתי המון דברים. ביטלתי המון דברים. אמרתי, לזה אני מגיע. אמרתי אליכם, אני מגיע כי אני... אתם ראיתם את ההתרגשות שלי בהתחלה. אמרתי, אם אני אצליח פה לייצר בשיחה הזאת, באמת עם האנשים הכל כך חשובים והערכיים והמוסריים, שיושבים פה בתחושת שליחות, אם אני מצליח להציל עוד משה כחלון אחד, שאתם תזכרו את הסיפור שלי ותדוגו את הפוטנציאל שלו מבפנים, זה כבר שווה את כל המסלול שעשיתי מגיל 12. אם אני מצליח פה עכשיו אחרי הדקות שאני מדבר פה, באמת, ושיבואו בבחינתכם בן אדם, תגידו,
מלאק, שמענו את משה כחלון, שמענו לאן הסלילו, שמענו את המסלול חיים שלו, ראינו לאן הוא הגיע, וישב מולכם מישהו, לא משנה מאיפה ולא משנה מה שמו, או מה שמה. תצילו אותו, זה כבר שווה את הכל. וכשאני ראיתי את המכתב שלך, אדוני, אני אמרתי, אני מגיע, כי יש שם את הפוטנציאל לעשות את זה, יש את הפוטנציאל שלי, באמת, לבוא, ואיך אומרים, אני רואה את עצמי בר מזל, שאני הצלחתי וקיבלתי והכל. ואם זה מה שהצלחתי לתת, וזה מה שהצלחתי להעביר, זה באמת המתנה הכי גדולה שאני יכול להעניק לאותו משה כחלון הבא, עם האבא נכה והאמא הכרת בית והאחים והקשיים, ושיצמחו המנהיגים האלה, ושימנצלו את הפוטנציאל שלהם. והבנתי שאתם מתעסקים עם ילדים מכוננים, עם ילדים עם יכולות, ויש הרבה כאלה, וזה לא חשוב מה המשכורת של האבא שלך, ולא חשוב מה התפקיד שלו. אני נולדתי עם אבא, אין לי טענה אליו, עם התפקיד הכי פחות גבוה שיכול להיות, פועל פשוט בבניין, עם השכלה, כלום, עם השכר הכי נמוך, כל הפרמטרים הפוכים ממה שאנחנו מכירים, ותראו לאיפה הגעתי. אבל זה היה בזכות הבערה הפנימית שלי, והעוצמות הפנימיות שאני לא הסכמתי לוותר לרגע. תפסתי את זה ביד, ולא הסכמתי לשחרר את זה. ומי שראה פעם תוכנית שלי, שאלו אותי מאיפה כל הנחישות, איפה שאני גדלתי, מחזיקים משהו ביד, כדי לפחר צריך לחתוך. לא משחררים. לא משחרר, תופס, תופס, זה שלי. וזה היה שלי מהיום הראשון. התחושה הפנימית והאמונה הזאת שזה שלי, ואף אחד לא ייקח את זה ממני. לא המערכות, לא ההשפלות, לא האלבונות, לא הטלטלות. זה שלי ואני ממשיך עם זה. אני ממשיך עם החזון הזה. ומי שעוקב אחרי הצדדים המקצועיים שלי, נכנס לנושא, לא עוזב אותו. חוטף מהבוקר עד הלילה, לא עוזב אותו. מי שזוכר בסלולר, לא זזתי. לא יקרה, כן יקרה, ניסו לפניך, אתה מדבר שטויות, אתה לא מבין, אתה בחור טוב, רק אתה לא מבין על מה מדבר. הבנתי אתכם, נתראה בסוף המסלול. כל מקום שהלכתי ועשיתי שינויים, הרי זה מתחיל, אתם מכירים את העניין הזה. בהתחלה, כשאת רוצה לעשות שינוי, בהתחלה לא אגים לך, כדי להשפיל אותך שתברכי מזה, תגיד לו, לא, בעצם עזוב, אני אלך למשהו אחר. אחרי שלא אגים לך, מה עושים? מתחילים לתקוף, להגיד, חבר'ה, אין שום סיכוי, הוא לא יודע על מה הוא מדבר, ניסו את זה לפניך, זה לא עבד. אחרי שאומרים לכם שניסו את זה לפניכם וזה לא עבד, אחר כך אומרים, אתה יודע מה? אתה צודק, אבל בוא נדחה את זה קצת. בוא נדחה, אתם יודעים, יש שני דברים שלא יקרו לעולם. חוב דחוי. אם מישהו חייב לכם $1,000, יגיד לכם, או שאני אתן לך 900 עכשיו, או 1,000 בעוד חצי שנה, תגיד לו, לא, 900 עכשיו. חוב דחוי לא חוזר, ורפורמה נדחית לא קורית. כל שינוי שאתם רוצים, תעשו אותו עכשיו. אל תשנו, אל תחכו אחר כך, כי אלה שמציעים לכם להמתין עם זה, הם לא רוצים שזה יקרה. ואומרים, או הפריץ ימות, או הכלב ימות, או מישהו ימות שם. לכן, תמיד ידעתי, כפי שאמרתי, לעשות את הדברים בנחישות, ובאמת, וללכת עם זה עד הסוף, וברגע האחרון שאנחנו מדברים על שינויים בחיים, אם אחרי שבאו, העליבו וניסו לטרפד וניסו לפגוע וניסו לערער את המקצועיות שלך ואחר כך ניסו לתת לך עצות, הם רוצים להיות חלק מהשינוי, אתם יודעים מה, בואו תכניסו גם אותנו, נעשה את זה יחד כדי לטרפד בפנים. אל תכניסו אותם דרך אגב. אה, לא? יש לי רק שאלה. אם אפשר, כפי שסיפרתי לך קודם, אני במסגרת מודל המנהיגות של מיכאל מאוד התעמקתי באישיות שלך, בהיסטוריה שלך, וזה גם הסיבה שהזמנו אותך. ואחד הדברים הנעלמים והמיוחדים שאני חושב בביוגרפיה שלך, זה דבר שלדעתי לא היה לו תקדים בעבר, בהיסטוריה הישראלית. זה איך התמודדת אדם ללא עורף באלפיון העליון, מול כל הענקים של התקשורת שהחזיקו, וזה, אני ראיתי מה הם החזיקו. את כל
הלוביסטים בארץ ואת כל כלי התקשורת, כדי שאתה לא תיקח להם את הכסף. איך זה קרה? איך הנס הזה קרה? אני חושב שעניתי על זה בהתחלה. אמונה, חזון, יכולת הכלה ויכולת לספוג. חברים, אתם לא יודעים מה הם עשו לי. פשוט, זה דמיון. ואני עכשיו, אתה יודע על מה אתה מדבר. לעמוד מול אנשים שרק תבינו, הם פרסמו מבחינת פרסומות, 400 מיליון שקל בשנה. כשאני פניתי לאורחי עיתונים, הם אמרו לי, תשמע, הוא שם אצלי דאבל ספרד בעיתון, 250-300 אלף שקל בשבוע. מה אתה נותן לי? בעל העיתון רוצה הרי להחזיק את העיתון. חלק מהתחנות הטלוויזיה הוא שלהם. העיתונים שלהם, הם מפרסמים. אנחנו גם יודעים, זה כבר התפרסם, שנוחי דנקנר קנה עיתון. ותיקחו את עיתון מעריב שהוא קנה, ותראו את 10 ימים ראשונים מה קרה לי שם. תראו מה קרה לי שם, אתם לא תאמינו. אבל עוד פעם, זה האמונה, היכולת להכיל. מי שלא יכול להכיל, שלא ייכנס למשחק הזה. לא ייכנס, זה משחק מאוד קשה, מאוד אכזרי, מאוד ציני, מאוד קר, וכפי שאמרתי, בסוף אתם לבד. ואם אתה חושב, וזה יכול להיות סקופ, שאני לא נסעתי כמה פעמים הביתה, ואמרתי לעצמי, מה אני צריך את זה? אז היה משלמי 200 שקל בחודש, ישלם 200, מה, שר, יחי, 200, 200, שלם, יחי, מה אכפת לי? שלם, מה אני צריך עכשיו לסבול את כל הדבר הזה? אבל אלה התכונות שאתה צריך, בלי זה לא קורה. אני לא רוצה לפתוח ביקורת על אלה שלפניי, אם כנראה, אני לא יודע אם הם צודקים או לא, הם החליטו לא לעשות את זה. והיום החליטו גם לא להתעסק עם הקבלנים, והם החליטו, אתה יודע, כל פעם, כל דור החליט לא לעשות משהו. ואצלי מה שזה, ההתמודדות האמיתית, היא זה מהמקום הזה מני, של אמונה, ואני האמנתי שזה נכון, לא האמנתי שראיתי שבאים ועושקים אנשים, ואם אתה רוצה, אני אספר לך איך זה התחיל, אני חושב סיפור משעשע, איך התחילה כל רפורמת הסלולר. כל רפורמת הסלולר, באמת נשאר אחת הרפורמות הגדולות שיהיו במדינת ישראל. יום אחד מתקשר אליי איזה חבר ואומר, אנחנו אוספים כסף לאיזה מישהי ממוצא, או לחדשה, לא חשוב, המוצא שלה. ולמה, מה קרה? אני מספר לו, אז הוא אומר, תשמע, היא קנתה מכשיר טלפון, וחברת הפלאפונים עשקו אותה, רימו אותה. תספר מה קרה. אז אומר, אז היו, אתם יכולים את הסלסמנים האלה שבאים הביתה, מציעים לכם את הטלפון. תדבר 300 דקות, תקבל ככה, תקבל ככה, אתם זוכרים את זה? אישה שלא דוברת עברית, באו, נתנו לה מכשיר טלפון עם האריזה, ואמרו לה, את לא משלמת כלום, אבל את צריכה לדבר ב-350 שקל בחודש. היא הבינה רק את החצי משפט שאת לא משלמת כלום, ובזה זה נגמר, החזיקה אותו, אחרי שבועיים, שלושה, מגיע אליה נציג החברה, אומרת, שמי, אנחנו רוצים לשדרג לך את המכשיר. היא אומרת, אבל עוד לא פתחתי אותו. לא, יש משהו יותר טוב. 450 שקל בחודש. הגברת הזאת לא הבינה מה רוצים ממנה, הסיפור מתגלגל, הוצאה לפועל 5,000 שקל. אישה שוטפת, יורד לה דם מהאצבעות כדי להביא את הפרנסה הביתה. דם מהאצבעות יורד לה. כמובן, אם הייתה אישה, הייתה מהנדסת תוכנה, אי אפשר לעשות לה את זה, כן? אתה יודעת מי עושקים, עושקים בדרך כלל את החלשים. לעשות את הסיפור הארוך קצר, הבנתי. אני מתקשר לבעל החברה או למנכ״ל, אני לא זוכר, אני אומר לו, תשמע, יש סיפור כזה, איך קורה? עזוב את המקרה שלה, איך זה קורה הדבר הזה? ואז הוא אומר, תשמע, זה עסקה... קונה מרצון, מוכר מרצון. אמרתי לו, מה? מה זה מוכר לנו? איזה רצון? רק תסביר לי איפה הרצון פה. רצון של מי? זה רצון שלך. אז הוא אומר, לא, זה עסקה בין מבוגרים, ואם אתה רוצה שאנחנו נוותר לה, אין בעיה, נוותר לה. אמרתי לו, לא, את ותר לה. את ותר לה. אבל אתה תשלם על זה, הרבה מעבר, אתה תקלל את היום שהכרת את האישה הזאת.
ואז התחלתי להיכנס לעניין. אתם זוכרים? כנס יציאה, כנס לעבור מחברה לחברה, עומד להסתיים המכשיר, עושים לך עוד 3 שנים. עושק מטורף. ושם זה התחיל. שימו לב מאיפה התחילה כל הרפורמה הגדולה הזאת, מאיזה עושק, שאני לא הסכמתי לקבל אותו ברמה האישית. אמרתי, זה לא יכול להיות. להגיד לכם שאני באתי עם תוכנית, חבר'ה, לא באתי עם תוכנית במשרד הקשורת לעשות את הרפורמה, לא הגע. היו תוכניות מוכנות, רק לא יסבו, אבל לא באתי אני עם תוכנית. בניגוד ליום בתפקידי באוצר, שכל הדברים שאני עושה היום, זה במסגרת תוכניות שהכנתי 3, 4, ו-5 שנים קדימה. אחורה, סליחה. זה כן. אז לא. מה שהדליק בי את הניצוץ, זה לראות את העושק הזה, וכולנו מסכימים שזה עושק. כולנו מסכימים שזה עושק. לראות את זה ואז להגיד, רב, זה הולך להשתנות. ופה אני חוזר למנהיגות. חזון זה הולך להשתנות, כיוון זה הולך להשתנות, ואני שמח שהצלחתי באמת לגייס את כל עובדי משרד התקשורת, ואנשים שהיו סביבי שלא רצו את זה. הם היו במשרד 7, 8, ו-10 שנים, זה עבר לידם ולא עשו את זה. הצלחתי לגייס אותם, להחדיר בהם תחושת שליחות. חבר'ה, אנחנו חייבים לעשות את זה. ואמרתי להם, תקשיבו טוב. יש בכירים, מי שלא רוצה שיקום וילך עכשיו. קראתי לכל הסמנכ"לים, אתם חייבים, אתם לא יודעים מה אתם הולכים לחטוף, אני יודע. חשבתי שאני יודע. חטפנו הרבה יותר. אבל מי שלא יכול, ומי שרח הלבב, שיקום וילך. כי אנחנו נכנסים פה כרגע לחתיכת ג'רני, לחתיכת מסע, שלא יודע איך בכלל אם יצא ממנו בחיים. הפוליטיים, לא חלילה באישי. וזה הסיפור. 5 דקות. רק שאלה אחת מתבקשת. טוב, אז תנצלו את זה, אם יש גם שאלה או משהו, אני אבטר. שאלה אחת מתבקשת, השר כחלון, זה, ואני יודע שאני מקווה שלא מאזינים לנו בבלפור. מאזינים. זה האם אתה... האם שר האוצר זה התחנה הסופית, או שאתה רואה את עצמך ראש ממשלה ביום מן הימים? תראה, אני אגיד לך משהו, וזה גם חשוב באמת, אני חושב לקורס הזה. חזון ושאיפות זה דבר טבעי ולגיטימי, וכל מי שהולך לקורס קצינים רוצה להיות רמטכ"ל, וכל מי שהולך לאוניברסיטה רוצה להיות פרופסור, וכל מי שהולך לפוליטיקה רוצה להיות ראש ממשלה. אין משהו. אבל מה שחשוב יותר, ואני חושב שאני הצלחתי בתפקידים שנתנו לי את האפשרות, כן, מה שלא נתנו לי, לא נתנו לי. זה כל תפקיד שעשיתי, ראיתי בו תפקיד חיי. הבעיה הגדולה עם אנשים שהוא כבר בתפקיד הבא. כשהוא בתפקיד הבא, אז הוא לא בתפקיד הבא ולא בתפקיד הנוכחי. ולכן, לרכז, ואני גם היום, אני מרכז מאמץ, ואני אומר לכם, אני יושב בקבינט. שעות, קבינט הביטחוני, מתוקף זה שאני שר האוצר וראש מפלגה מספר 2 בקואליציה. שעות, חברים, שעות. לפעמים גם כשכל עם ישראל ישן שנת ישרים, שזה בסדר. התפקיד שלכם לישון, זאת אומרת, התפקיד שלנו להיות שם ולקבל החלטות אם לאפשר לצבא להיכנס או לא להיכנס. וכשאתה מאפשר לצבא להיכנס ליחידות מיוחדות, ואני אומר לך מני, ואני אומר לכם, יש לפחות 11-15 איש שלא ישנים כל הלילה, עד שלא מקבלים בהודעה, הם יצאו. ואנחנו שם, ולפעמים זה פעמיים בשבוע. אבל הנושא, העיסוק היומיומי שלי, למרות כל מה שאני מספר לכם, שספר לכם במשפט וחצי מה שאנחנו עוברים ביום-יום כחברי קבינט ביטחוני, אני ביום-יום שלי בכלכלה. מרוכז בכלכלה, מעדק את העניין הזה, כדי לעשות את זה הכי טוב. וכשאני אבוא לציבור ואני אגיד להם, אני רוצה את התפקיד הבא, אף אחד לא יגיד לי, רגע, קודם כל תסיים את התפקיד הקודם. זה לא יקרה. ולכן, כשהייתי חבר כנסת, עשיתי את זה הכי טוב שאני יכול. כשהייתי יושב ראש ועדת כלכלה, עשיתי את זה הכי טוב שאני יכול. הייתי שר תקשורת, עשיתי את זה הכי טוב שאני יכול. הקמתי מפלגה חברתית-כלכלית, עשיתי את זה הכי טוב שאני יכול. אני תפקיד שר האוצר עושה הכי טוב שאני יכול, ואיך אמא שלי אומרת, תהיה בן אדם טוב ואלוהים גדול.